משפחה, בוקר טוב. אני נמצא במכללה הלאומית. יש פה תצוגה לראש הממשלה, לביבי נתניהו. מה זה טיל? תראו מה זה, זה המדחס. זה מה שנקרא החלק הראשון שנותן את הדחיפה. משהו ענק. זה הטיל. זה משהו כמו 20 מטר. הגובה שלו בערך 1.5 מטר. תראו מה זה. פה יש את המכל של החמצן. תראו מה זה טיל. יאומן. תראו מה זה. זה המכל של הדלק. וזה הצינור של החמצן.